אחר הצהריים הגיע לבית משפט השלום בנצרת ג'היל חמוד, החשוד ברצח זהר אבו עסאלה, בן ה-35 מבית ג'אן. מעצרו הוארך בעשרה ימים. כמובן זה תיק מורכב, מאוד מסובך, עם המון המון פרסים. Yes. בשלב הזה שום דבר לא ברור. באותה השעה בבית משפחת הקורבן התאספו בני משפחה וחברים. (אומר בערבית: כבר ימים שלושים, לא נתן טלפון על הדוכן. من ناس مجهولين مش معروفين مين هني وجروا قالوا له تعالوا وعدهم قال لهم أخرى ربع ساعة بأجي اللي لاحظوه شافوه يعني بعيد عن دكاني كان لحد 300 متر وانقطعت أخبار زاهر وما عرفناش إشي عنه لحد إسا مصابة قفا ما شزينو خبالة بروش شل الكربان دم סך הכל הגופה נשמרה במצב די טוב, היא אף אב המשפחה זיהה את בנו בזירה עצמה, אפשרנו להם ובהמשך היא פונתה לאבו כביר להמשך טיפול בהסכמת המשפחה. הפרשה החלה בשבת האחרונה כשבמשטרה קיבלו דיווח על נעדר. כל הכפר התגייס לחיפושים, ביום ראשון בערב נמצאה גופתו של אבו עסאלה, קבורה ביער הסמוך לכפר. קורבן שניסה ליצור קשר רומנטי, קשר בלתי הולם כזה או אחר, שאנחנו עדיין לא יכולים להגדיר אותו במדויק עם אשת החשוד. הקורבן הגיע לביתם, אנחנו מבינים שכנראה הוא זומן אליהם, להגיע אליהם לדבר על הקשר הזה. באשר, כאשר הגיע לבית החשוד ואשתו, הוא הותקף נחבד בראשו קשות ונדקר. את גופתו השסועה סילק חמוד מהמקום באישון לילה כשעל פי החשד אשתו, סוהיל חמוד, מסייעת לו. ילדיהם הקטנים של הזוג ישבו כל אותה העת במושב האחורי של הרכב המשפחתי. לפנות בוקר נעצרה גם האישה שככל הנראה ניהלה רומן עם הנרצח. מעצרה הוארך ביומיים.